האולפן הפתוח, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. יום חמישי בשבוע, איתנו נמצאים אלי ורד חזן. שלום. שלום רב. תודה רבה שהצטרפת אלינו גם הערב. כיף להיות. אודי טנה, תודה רבה שהצטרפת, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. הכל בסדר, שבוע סוער עבר עלינו. שבוע סוער. תכף אנחנו נדבר, אבל אני רוצה להתחיל באמת עם הנושא הראשון. הערב, השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, משגר מכתב, בו הוא מבקש לנקוט בהליכים כנגדה של דינה זילבר, שהשבוע ככה היא התבטאה בכל מיני אמירות שנויות במחלוקת כלפי הממשלה והעומד בראשה. הערב התארח הסגן שלו, גדי אברקן, אצלנו כאן באולפן, ואמר דברים, בואו נראה ואחר כך אנחנו נדבר עליהם. יש כאן בעיית של משילות, בין היתר, בגלל כל הנושא של הפקידות, כל כך ממוסדת, שאפשר להגיד מפאיניקית שנשארה עד עכשיו, אם כי הציבור בוחר כל פעם את הימין, כמו שכתב ארז תדמור, אתה בוחר ימין ומקבל שמאל, אבל לצערי הרב, אנחנו גם מתחילים בתהליך של שלטון, לא רק ימין, אלא גם שפיטה ימנית, מתחילת תפיסת עולם המשפטי. אלי, בוחרים ימין, מקבלים שמאל, צריך לעשות רפורמה במערכת המשפט, מה יש לך להגיד? א', אני לא חושב שזה כל כך נכון, אבל לגופו של עניין צריך לזכור משהו. חברינו משמאל תמיד מאדירים את בגין ואת ז'בוטינסקי, וצריך לזכור שבגין אמר שהממשלה נועדה למשול. הוא הדגיש את השין, צריך לברך את השר אמיר אוחנה על מה שהוא עושה, וצריך פשוט להחזיר את הדמוקרטיה הישראלית למקומה הטבעי, שבה יש הפרדת רשויות, הרשות ה... מחוקקת זאת הכנסת, הרשות המבצעת זאת הממשלה, והרשות השופטת שופטת, ולא משהו מעבר לזה, כי כרגע אנחנו נמצאים במצב אנורמלי שנמשך יותר מדי זמן ופוגע ביכולת שלנו לקיים הליכים סדירים במדינת ישראל. אודי. אז טוב, דינה זילבר, כבר מה לא נאמר על דינה זילבר, ואני חושב שכנראה לקראת סוף התפקיד שלה בסוף השנה, ממש עוד חודשיים, שלושה, כנראה מנסה לבוא וממש לדחוף את כל האג'נדה ברגעים האחרונים. אז אנחנו כן מדברים, כל הזמן אמרה שאין פרקליטות בתוך פרקליטות, אבל צריכים לזכור, דינה זילבר היא פקידה. אף אחד לא בחר אותה. אף אחד לא בא כמו, בא ושם פתק כזה או אחר בקלפי, והיא לא יכולה, עם כל הכבוד לפקידה בחירה ככל שתהיה, היא לא יכולה לבוא ולקבוע פה מדיניות כמו שהיא עושה. אם היא באמת רוצה לבוא ולשמוע את הציבור שלצורך העניין יבחר בה או לא יבחר בה, אז כמובן שתלך למרץ או לכחול לבן או לשאר המפלגות אחות ותתמודד, אבל היא לא יכולה לבוא ולצאת נגד הנבחרי ציבור, נגד ראש הממשלה, כי היא פקידה, וטוב עשה השר אוחנה, שבא ומנסה להעמיד את דינה לצורך העניין, אבל כמובן אנחנו מבינים שדינה היא רק המקרה, סוג של מקרה בוחן. בפועל כנראה המציאות היא הרבה הרבה יותר בעייתית. כן, חד וחלק, אני מסכים עם שניכם. רק חשוב לי באמת להוסיף, כמו שגם סגן השר אמר, שבסופו של דבר עושה רושם שהאנשים הללו, במיוחד דינה זילבר, כנראה מכוונים את עצמם לפוליטיקה הארצית, ומוטב שהם באמת יעשו גילוי נאות, יתפטרו מתפקידם, יכריזו רשמית שהם מתפקדים למרץ, העבודה אם היא עדיין קיימת, הרשימה משותפת, ושיהיה להם בהצלחה, אבל תעשו את זה מבחוץ, שאתם נקיי כפיים. אנחנו נתקדם לנושא הבא, נושא אני חושב שבאמת צמרר, בערך 99% מהאוכלוסייה הישראלית השבוע שוב פעם עלבו במשפחות שכול. הפעם לצערנו יוצא דופן מאנשים שמזוהים עם הצד הימני של המפה. אלי, אתה כתבת טקסט מאוד מאוד מרגש, אני אשמח שככה תיתן לנו קטע ממנו ואחר כך אנחנו כמובן נדבר על הדברים. אוקיי, אז חשוב להדגיש, ואני אומר זאת למפרע, כל אלבון הוא דיבור מכוער כלפי כל משפחה שכולה, הוא דבר נוראי שאנחנו מוקיעים. באותה מידה חשוב לדבר להתנהגות התקשורת והשמאל, בייחוד בהקשר הזה. כך למשל, אחרי המקרה, כתב יוסי ורטר בעיתון הארץ. מפלגת הליכוד הייתה חתומה על הגינוי הרפה להפגנה מול בית משפחה שכולה בקיסריה, לא חלילה ראש הממשלה. ועל זה אני רוצה לשאול את הוורטרים, האומנם? ראש הממשלה גינה אין ספור פעמים מקרים כאלה, כולל השבוע בערוץ 12 על אותו מקרה. אבל לוורטרים ולאנשי שמאל לא ממש אכפת. כי אם היה אכפת להם, אז איפה הם היו כאשר אסף הראל שידר לכל עם ישראל את הסרט המזוויע על יוני נתניהו, תחת הכיתוב יוני מת. וגם לאחר שהראל התנצל קלות, באותו עיתון של יוסי ורטר, עיתון הארץ, כתב רוגל אלפר, שהסביר באותות ובמופתים
מותר ללעוג ליוני נתניהו, ויש עוד המון דוגמאות, וזו תופעה מרתקת. כי אפילו נשיא המדינה הוקיע את המעשים האחרונים. זה אותו נשיא שבדרך כלל נעלם דום, כאשר נעשה דמוניזציה למשפחת נתניהו על רקע אובדנו של יוני. וזה לא רק זה, קולו של כבוד הנשיא נעלם, גם כאשר חבר הכנסת אחמד טיבי התנהג בבוטות למשפחות שכולות, או כאשר הן הותקפו על ידי משפחות של מחבלים בבית המשפט. כי המטרה של השמאל בראש ובראשונה היא לגנוב את דעתכם, ולהסיט את תשומת לבכם ממה שחשוב לציבור באמת. כי בזמן שהם התמקדו בהפגנה הנוראית הזאת, שזה לא באמת חשוב, זה מה שהיה לנו השבוע. ביקור היסטורי של שר חוץ אמריקאי בהתיישבות ביהודה ושומרון. ביקור היסטורי של שר חוץ בחרני. התקפות בסוריה נגד איראן וחיסונים מפייזר וממודרנה. כל אלה מחזירים את השמאל ואת התקשורת למקומם האמיתי בקרב הציבור הישראלי. מאחורה, רחוק, רחוק. ולכן התקשורת והשמאל בישראל מנסים לגנוב את דעתכם. ראוי שתדעו את זה. כן, אז כמובן שטקסט מצוין, מסכים עם כל מילה. אודי. טוב, אז כמובן, גילוי נאות, אני זוכה ללוות את פורום בוחרים בחיים של המשפחות השכולות, צדיקות, נלחמות ממש בשביל שלא, חס חלילה, לא יהיו עוד פיגועים ולא יהיו הרוגים. כמובן, אין מה להגיד, זאת אומרת, על משפחה שכולה, לא סתם במדינת ישראל הגיעה למשפחות שכולות הגיעו לסוג של דרגה של קודש, כאילו אנחנו מבינים את זה. נכון, זאת אומרת, כאילו, הייתה, זאת אומרת, לא חושב שהן מימין והן משמאל, כולם הבינו שהייתה פה טעות של מן דאו שישב שם והפגין. אני גם ראיתי ברשת שחלק ממארגני ההפגנה, המחאה, כמובן, הביאו סוג של התנצלות, שזה כמובן יפה, אבל גם צריכים לזכור. אני יכול להגיד את זה בצורה פשוטה. אם לצורך הנה יש חוק במדינת ישראל, ומדובר על כך שצריך להקפיד על מרחק מסוים מהפגנה, מבית ראש הממשלה לצורך הנה בקיסריה, ואני יכול להגיד לך סוד, סוד גלוי, שבבית ביתה של השופטת אסתר חיות בשכונת צהלה בתל אביב, מקפידים על זה לא 300 מטרים, 500 מטרים. אז אני אומר, אם לנסיעה, של בית משפט עליון, סמל שלטון, כמובן, באים והמשטרה עוקפת בצורה מאוד מאוד, תגיד בררנית, תגיד מאומצת, לא משנה מה, שומרת על הבית שלה. אני חושב שגם לראש הממשלה, וזה לא משנה אם הוא מימין או משמאל, צריכים לדעת לשמור על הבית. כמובן שכל פגיעה במשפחה שכולה, ואותו קצין צהל, טייס קרב, זיכרונו לברכה, שנפל, כמובן, אין לנו שום דבר זה להגיד, מעריכים ומכבדים, וכווה שתהיה כאלה יהיו. כן, אז באמת אמרת שאתה מלווה פורום בוחרים בחיים ברמה המקצועית. אני משתדל בהיבט התקשורתי ללוות ובאמת לתת להם במה ולכלל משפחות השכול. חשוב גם לי להגיד את הדברים, כי אני במקום האישי זה פגש אותי, ובאמת שנחשפתי לאותם סרטונים, הזדעזעתי לחלוטין. אז ראשית, המשפחה של תום פרקה, זכרו לברכה, אני באמת רוצה שוב פעם כמובן לכאוב את הכאב שלהם ולהגיד להם שהילד שלהם הוא הרוג מלכות שנהרג על קידוש השם ועל קידוש הארץ פה, ארץ ישראל שאנחנו חיים בה. אין שום תירוץ שבעולם שיכול להצדיק את האמירות המזעזעות שהשמיעו כנגדכם, ואותם אנשים שעמדו שם, הקומץ המזערי הזה שהעז לעלוב בכם, על המוות המצער של הילד שלכם, באמת זאת בושה וחרפה, ובאמת שאנחנו לא נצטרך לראות יותר את התמונות הללו. לא מי שעליו במשפחתו של ראש הממשלה שאיבד אח שקול, לא מי שעליו במשפחות שקולות שהלכו והפגינו מחוץ לבית הנשיא, חברי כנסת מהרשימה המשותפת שעשו להם תנועות מגונות, אף אחד. משפחות שכולות, לרבות אלה שאיבדו את ילדיהם בצבא הגנה לישראל, זה שאנחנו נוכל לחיות כאן, לא צריכות להיות מושא לעולב של אף בן אדם שחי במדינה הזאת וגם לא מחוצה לה. ולאלה שלא איתנו ונהרגו, עכשיו לאלה שכן איתנו, הפגנה בבני ברק נגד חיילים, שוב פעם אנחנו רואים את הדברים הללו. חשוב לציין שלא רק בבני ברק, אנחנו גם רואים את זה לפעמים מהשמאל הקיצוני. נכון. הפגנות נגד חיילים. אז היה, כמו שהעוקבים כאן יודעים, אני גר בבני ברק, ברוך השם. רואים את התמונות. גאה, אני אומר, גאה, ואנחנו יכולים להבין, הגענו לסיטואציה שבבני ברק, באחד העיתונים של הפלג הירושלמי, לא נגיד את השם של העיתון בכוונה, בשביל שלא לתת לו כבוד, אבל יצאו נגד חיילי צה"ל. רק רוצה לציין שהפלג הירושלמי מבחינתי הם לא חרדים. שאנשים אומרים, זה לא הפגנה של חרדים נגד חיילים חס ושלום. אני חושב באיזשהו מקום, זה אנשים קיצונים שאין להם מוסר ואין להם שום ערך שקשור לחרדים. עוד פעם, אני, אתה יודע, משתדל לא לדבר על אף אחד, אבל אתה יודע, אני רואה
פשקיבילים אצלנו בעיר בבני ברק, וכתבות באחד העיתונים של אותו פלג ירושלמי, נגד חיילי צהל מפיקוד העורף שבאו לעזור לתושבי העיר בני ברק, ומוקיעים אותם החוצה, ורוצים לזרוק אותם החוצה, וקוראים לפגוע בהם, ועוד פעם, בואו נקרא לילד בשמו, זאת אומרת, זה מהלך לצערנו הרב שהוא קורה כל הזמן. זאת אומרת, כל הזמן. יש לצורך העניין, אני יכול להגיד את זה כאילו בצורה מאוד מאוד פשוטה, זה כואב לי בתור אחד שעושה, ברוך השם, הרבה ימי מילואים, וזה מאוד מאוד כואב הסיטואציה הזאת. לא יכול להיות שרק חבר מועצה אחד בבני ברק, יעקב וידר, שניתן לו את כל הכלים מהליכוד, נכון? אחד יוצא כנגד ופונה ופועל נגד כולם, ואני יכול להגיד לך, הוא לצורך העניין אלה פוסט לרשתות החברתיות, ממש אחרי הפרסום של המקרה הזה, וקרא לציבור לבוא... ראש העיר לא גינה את זה? איזה ראש העיר, עוד פעם, ראש העיר, הלוואי שהיה מתעורר באיזשהו מקום, בכלל ראש העיר, אני אומר, אבל... אלא פוסט לבוא ולתרום לחיילי צהל, אותם חיילים שמביאים אוכל לצורך העניין לאנשים מבוגרים בבני ברק, ועוזרים אנשים באמת, לראות את זה מחמם את הלב, באמת, הישראליות במיטבה, ואומר, אלא פוסט לבוא ולתרום לצורך העניין לאותם חיילים, ואני רוצה להגיד מילה טובה לשתי עמותות, שני ארגונים שהתגייסו, ארגון אחד שנקרא טסה, והשני עוצמה לחייל, ש... באו ותורמות לחיילי צהל ומגיע להם שפו ענק, ענק, ענק. שוב, רק אני באמת מדגיש, לא מדובר בחרדים ובטח שלא בעמדה שמייצגת אפילו לא קומץ גדול בקרב תושבי בני ברק. הציבור החרדי אוהב את חיילי צהל, חלקו הגדול מתגייס לצהל. ותושבי בני ברק. וצריך לדעת, וגם תושבי בני ברק אוהבים את חיילי צהל, וזה לא משנה אם יש להם כיפה או אין להם כיפה. חד וחלק. זה... אלי. אני רוצה להדגיש רגע את הסיפור של יעקב וידר. ואני לא אובייקטיבי, גילוי נאות, גם מהליכוד, אבל התופעה של וידר היא תופעה מרתקת. כלומר, חרדי לכל דבר ועניין, אבל ציוני בכל רמה חברה ושעשה גידיו, וזה לא רק ההפגנה הזאת. וידר לוקח חלק בפעילות בליכוד מאוד מאוד משמעותית, ומשנה המון מהנחות היסוד שחשבנו על החרדים, בעקבותיו גם קם תא חרדי במפלגת העבודה, מה שנקרא, כן ירבו כמה שיותר השתלבות חרדית, מצוין. אז אני רוצה להגיד גם את העמדה שלי. היה פעם שר ביטחון וראש ממשלה שרצחו אותו, קראו לו יצחק רבין, שבדיוק אנחנו, זכרו לברכה, כמובן שאנחנו בדיוק לא מזמן פה בסיפור המרכזי, בתוכנית של 8, דנו בנושא, האם הוא אמר או לא אמר, לשבור להם את הידיים ואת הרגליים, זו אמירה כמובן שעל פי לוחמים שהיו שם בשיחה, העידו שכמובן האיש אמר. אז אני גם רוצה לקחת את זה להקשר הזה. כל מי שמרים את ידו כנגד חייל בצבא הגנה לישראל, לובש מדים, צריך לשבור לו את הידיים ואת הרגליים. כי חיילי צבא הגנה לישראל, בזמן שמשרתים את עם ישראל על מדים, בזמן שהם במשימה, בין אם חוזרים הביתה או חוזרים לבסיס, הם צריכים לעשות את זה עם ראש מורם, ואם יש פינה בארץ ישראל שמפחדים ללכת עם ראש מורם, זאת בושה וחרפה, ואותו ראש רשות צריך לטפל בזה. ולעומק, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחר מכן אנחנו נמשיך עם עוד מספר נושאים מעניינים. תישארו איתנו. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו היום. מה זה היום? לפני שעה קלה, היועץ המשפטי לממשלה קורא למנות חשב כללי במשרד האוצר. אומר במילים אחרות לשר האוצר, אני אומר לך מה לעשות. זה מצטרף לכך שהוא גם קרא השבוע למנות מנכ״ל למשרד המשפטים, וכמובן הקים את הוועדה לאיתור מומי למברגר לתפקיד פרקליט המדינה, לכאורה כמובן. אלי, מה יהיה? באמת. תקשיב, מה יהיה? אתה יודע מה? זה בהתחלה היה מעצבן, אחר כך זה היה מקומם, זה היה אחר כך קצת מצחיק, מביך, לי כבר אין מילים. תראה, אני לא חושב שיהיו בחירות, אבל אם נצא לבחירות, בכל מקרה זה לא רלוונטי. כלומר, ברגע שיוצאים לבחירות, אז אתה לא יכול למנות אף אחד, גם אם היועמ"ש רוצה. דיברנו מקודם על דינה זילבר. יש כאן מה שנקרא תהליך של סיפוח זוחל, כולנו מכירים את התופעה, שבה היועמ"ש לקח עוד ועוד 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 סמכויות לעצמו. אני מקווה שהממשלה תמצא דרך להתחמק מזה. אני סומך על חילוקי הדעות בין ראש הממשלה נתניהו לבין שר הביטחון בני גנץ,
בין, לצורך העניין, לחילוקי הדעות שבין דודי אמסלם, השר המקשר בין הכנסת לממשלה ושר הדיגיטל, לבין אבי ניסנקורן, שר המשפטים, ואני מקווה שבאופן עקרוני הם לא יצליחו להגיע לאיזושהי הסכמה, לא בגלל שאני לא רוצה, מאוד חשוב שיתמנו המשרות הללו, אבל יותר חשוב שפקידי מדינה ובהם יועמ"ש לא יקבעו לפוליטיקאים שלנו איך לקבוע, כי היועמ"ש לא נבחר על ידי הציבור. אודי, שלטון הפקידים, שלטון המנדלבליט, איך אנחנו כבר יכולים לקרוא לזה? מאיפה נתחיל? תשמע, כנראה אנחנו יודעים שמנדלבליט, מדברים על זה כמובן גם המון פעמים כאן, מנדלבליט מכוון לתפקיד הבא, כמו שדינה זילבר כנראה מכוון לתפקיד הבא. הוא לא יהיה. הוא לא יהיה שופט. הולך אמר אהוד ברק, אנחנו יודעים שהוא רוצה להיות שופט בבית המשפט העליון. ברור, בסדר. סתימו לו, זה גם הליך כזה, אנחנו זוכרים, גם מני מזוז התחיל באותו כיוון, זאת אומרת, היה יועץ משפטי ממשלה, הגילדה מגלגלת את עצמה. אלה קיבור בינשטיין, אתה רוצה עוד דוגמה? אהוד ברק או הראשון? כן, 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 ברור, בוודאי, בוודאי. מגלגל להיכנס ולתת ולהראות שאתה נבחר ציבור בעוד שאתה פקיד בכיר. מנדלבליט כנראה יש לו הרבה חמאה על הראש, יש יותר מדי דברים פתוחים. עוד פעם, שאתה רוצה, הרי אם אני זוכר נכון, התמודדו 11 אנשים התמודדו לתפקיד פרקליט המדינה. הרי ברור לכולם כאילו מי הולך להיות פרקליט המדינה הבא, זה ברור, זאת אומרת, אנשים התמודדו, אתה יודע, אפשר לבוא ולהגיד, כן, כן, כן רוצים מישהו אחר, אבל אנחנו רוצים ועדת איתור אמיתית. אנחנו לא רוצים שהפרקליט כמובן יצמח בתוך המערכת ותופרו לו את הג'וב הבא. אמרת את זה, לא יודע, כמשיח לפי תאומו, ועדת למברגר. נכון, עוד פעם, הגענו לסיטואציה שהפקידים כאן שולטים ביד רמה יותר מדי. אני מאוד מסכים עם מה שאלי אמר, עם הנקודה הזאת, שלא יכול להיות שהפקידים תפסו מקום כל כך משמעותי, כל כך גדול, והם בעצם ממסמסים את הבחירה שלך ואת הבחירה שלך ואת הבחירה שלי. הכל שלי, לצורך העניין, של כולן, של כל אזרח, ולא משנה למי הוא הצביע, לא יכול להיות שהוא יגיע וימחה בגלל פקיד כזה או אחר. אנחנו באמת, אתם יודעים, לפעמים קצת שוכחים, כי כל פעם צץ איזשהו משהו כלפי אותו בכיר בפרקליטות, במערכת המשפט. זה התחיל בהקלטות מנדלבליט, שרובם עד היום לא פורסמו. יש את עבירות הבנייה של ליאת בן-ארי. ברור. יש את עבירות הבנייה עכשיו שנחשפו על נשיאת בית המשפט העליון. אבל מה היה קורה? יש את כל החשדות שקשורים בשי ניצן והמעורבות שלו. איך היועץ המשפטי וממלא מקום פרקליט המדינה, מנדלבליט מדבר עליו, אני מתבייש לחזור אפילו על המילים. אלה הם האנשים שמובילים היום את מערכת המשפט הישראלית, ואחר כך הם בעצמם מתפלאים שהאמון במערכת כל כך כל כך נמצא בשפל חסר דקדים. אני באמת לא יודע איך אפשר לתקן את האמון הציבור הזה, מלבד שבאמת אותם אנשים פשוט צריכים להסיק את המסקנות ופשוט להתפטר מתפקידם ולפנות לאנשים יותר ראויים, אנשים נקיי כפיים, כי זה כמובן מה שמגיע למדינת ישראל. אודי, אתה השבוע היית בגבעת המטוס בירושלים, שם מנסים שוב להכשיר בנייה יהודית בארץ ישראל ובבירת ישראל הנצחית. מה ראית שם? טוב, אז באמת הסיטואציה באמת הזויה. ורצה הגורל שבדיוק בערב ראש חודש כסלב, ביום שני או שלישי השבוע, הגיעו אותם אירופאים שחושבים שמדינת ישראל היא עדיין קולוניה בריטית, גרמנית, לא משנה כזו או אחרת, יחד עם חבריהם מאותם ארגונים קיצוניים, אתה יודע, והקבלה בצורה מדהימה לסיפור של חנוכה, על יהודים שהתייבנו ושיתפו פעולה עם הקולוניה, לצורך העניין הקולוניה היוונית שהייתה באותה תקופה, כמובן ההיסטוריה כנראה תמיד חוזרת. וכן, מה אנחנו רואים כאן? אנחנו צריכים להבין. אנחנו מדברים על ירושלים, ריבונו של עולם, לירושלים, בירת ישראל. הגענו לסיטואציה שבשכונה הכי לגיטימית בעולם, גבעת המטוס, יש אנשים כאלה ואחרים שיבואו, אנחנו רואים את התמונות פה כמובן, שיבואו ויגידו לנו מה אפשר לעשות ואיך אפשר לבנות. הרי אם אני הייתי מגיע לצורך העניין לברלין או למקום אחר, לשטוקהולם, כל שאר הערים אחרות באירופה, והייתי אומר לאותן מדינות, חברים, אתם לא יכולים לבנות כאן. מה היה קורה? הרי הסיטואציה הזאת היא הזויה לחלוטין. אני יכול להגיד לך שחברים מתנועת אם תרצו שהיו באולפן, שהיו בשטח, ושאלו את אותם נציגים האיחוד האירופי, אתה יודע מה הם אמרו להם? אמרו להם שהם לא מכירים בתנך.
אז הם אמרו להם בצורה פשוטה, ואנחנו לא מכירים בכם. התנ"ך פה קבע את גבולות הארץ המובטחת, דוד המלך קבע את גבולות הארץ המובטחת, ואין פה שאלה בכלל. ירושלים שלנו לנצח, והאירופאים לא ילמדו אותנו איך ומה לבנות. אלי, לפני שאני עובר אליך, אני רק אדכן בדיווח שיוצא כרגע בחדשות 04-04. בארצות הברית, מחר תתקבל החלטה שתקבע אם יוסרו כל ההגבלות על יונתן פולארד. מעולה, איזה בשורה, שנים ארוכות בכלא בארצות הברית, לאחר שהוא באמת ביצע עבודת מודיעין חשובה, ועורכת הדין שלו, ניצנה דרשן לייטנר, שכולנו מכירים ומעריכים, מסרה לחדשות 04-04, כי פולארד ממתין באמת אחריו להחלטה, ובמידה וההגבלות יוסרו, הוא יעלה מיידית לארץ ישראל, הלוואי. אמן, אמן. בשבת הבאה אנחנו נוכל לעשות אותה ביחד עם... נרים איתו לחיים פה באולפן. נביא אותו לרעיון ראשון בערוץ. בעזרת השם, אני מתחייב שאם הוא עולה לארץ ישראל, בעזרת השם, אני אעשה הכל כדי שהוא יגיע כאן לאולפן שלנו. פשוט, אני מאמין שזה לא יהיה. אז כן, אני חוזר אליך. נהיה בגבעת המטוס. בן גוריון אמר פעם משפט תלמודי שצריך לזכור אותו, בייחוד בהקשר הזה. לא חשוב מה יאמרו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים. אמת. עכשיו, באדפטציה, אני חייב לומר לך, אודי, שבעיניי מאוד חשוב מה יאמרו הגויים, אבל יותר חשוב מה אנחנו נעשה. אמת. וזה מה שקורה בגבעת המטוס, וזה מה שקורה בעוד מקומות בארץ. אני רוצה לומר לך עוד משהו. אני לא חושב שהאירופים הם אויבים של ישראל. חלילה. אבל הם טועים. מאיפה זה התחיל? זה התחיל מגישת אוסלו. כלומר, העניין הזה של עקרון שתי המדינות שהתקבל כנורמה, זה התחיל שם. התפקיד שלנו, אירופה לא הולכת לשום מקום, האיחוד האירופי לא הולך לשום מקום, אנחנו צריכים למצוא דרכים להתמודד איתו, בין השאר, גם על ידי... אתם יודעים, אני לא זוכר מתי, באמת, לאחרונה, גם בשמאל, לא שמעתי את המונח הזה, שתי מדינות לשני עמים. יש מצב שזה כבר ירד מהפרק. זה יחזור, זה יחזור. תכף נדבר על ביידן וכדומה. למה זה יחזור, אודי? אז אני רק אשלים למה שאלי אמר. אמרת, עוד פעם, האיחוד האירופי לא ייעלם לשום מקום, אבל... הוא מאוד חשוב. הוא מאוד מאוד חשוב, אבל אני אגיד לך משהו. האיחוד האירופי ואנשיו ונציגיו צריכים להבין שמדינת ישראל מדינה ריבונית. לא יכול להיות שהם נותנים, שנייה, הם נותנים המון המון כסף להגנה על משפחות על מחבלים, לפגיעה בחיילי צה"ל. זה כספים שמגיעים... אני אמר לך משהו בגילוי לב. שנייה, שנייה. זה שיחה עם שגריר האיחוד האירופי. צריך להבין, ושוב, אני לא רוצה להיות devil's advocate מהבחינה הזאת, האיחוד האירופי רואה בתרומה לחברות אזרחיות, זה חלק מהמוטו שלו. מעולה. בסדר? שיתרמו גם למשפחות שכולות. עכשיו, הם לא יודעים לעשות את ההבחנה, בוודאי, אני איתך לחלוטין, בגלל זה הגעתי אליו. הם לא יודעים לעשות את ההבחנה בין טוב לבין רע. כלומר, מבחינתם הם ראו רעיון והם הולכים איתו. איך אמר לי פעם שגריר האיחוד האירופי, שאלתי אותו, תגיד, למה אתם נותנים רק לשמאל? ואז הוא אמר לי, תגיד לי, אנשי ימין ביקשו מאיתנו פעם? תחשבו גם על זה. אני אגיד לך משהו, אנשי ימין רוצים ריבונות. אנחנו לא צריכים, אנחנו יהודים, ברוך השם יכולים לשלוט, ואני לא רוצה מעורבות זרה, לא מימין ולא משמאל. וגם זה יגיע... אגב, אם אתה אומר את זה, ושוב, אני לא רוצה להיות devil's advocate, אבל אם אתה לא רוצה מעורבות זרה, ואני מאלה שכן רואה באבנגליסטים אחים, מה שנקרא לא לנשק, אלא אחים לרעיון ולדרך, אז אם אתה פוסל את האיחוד האירופי, אתה פוסל גם את האבנגליסטים? כי אני לא. כן. ברמה האישית שלי, אני כן, עוד פעם. אני לא, בוא נקרא לזה כך, אני לא פוסל אף אחד, אני לא פוסל שום דעה, אבל צריכים לדעת. אם האיחוד האירופי חושב שמדינת ישראל זה עוד מדינה בתוך האיחוד האירופי, לא. ועם הכסף, את הכסף שלו אפשר להשאיר אותו בחוץ. הוא משקיע בעוד מקומות בעולם. לא, בסדר, אבל מה לעשות, ריבונו של עולם, שגם אתה וגם אני, אותם ארגונים ישראלים שהגיעו איתו, זה לא אנשים מתנועת הליכוד. בוא, אתה יודע, ואני אומר, וזה understatement. זה אנשים שמקבלים משכורות יפות מאוד. אני מסביר פה בתוכניות. אני אומר, כסף זר, ולצערי הרב, אתה יודע, זה כסף שיוצא נגדי, נגדך, נגד חיילי צה"ל, נגד כולם. אני מסביר פה בתוכניות כל הזמן. השמאל הפסיד השלטון ב-77. נכון. מי כמוך דוקטורנט בהקשר הזה. הוא לא יכול לחזור לשלטון מאז, כלומר, אין לו את המסה הקריטית לחזור לשלטון בצורה רציפה. נכון. הרי היה רבין, עשה את הנזק שעשה, ולכן מה הוא עשה? מה הוא עושה? הוא פונה לכל מיני אלטרנטיבות, בית המשפט העליון, NGOs, איחוד אירופי וכדומה. גלים שחורים, כל פעם זה... כן. אותה גברת בשינוי הדרך. ברור. וזאת השיטה, אתה לא יכול לשנות אותה, אתה יכול להילחם בה, מה שנקרא להכיל אותה, זה מה שמדינת ישראל עושה. אני בהחלט בעמדה הזאת יותר נוטה להסכים עם אודי. שאני נמצא בצד שמאל פה של האולפן, אז אתה אומר, הופך להיות שמאלי. אתה בימין של המסך, כמובן. אני רק באמת רוצה להסביר, כי בסופו של דבר, ברור שהקשר של מדינת ישראל חשוב, אפילו עם האום, שזה ארגון שהוא פשוט נועד לעלוב במדינת ישראל בהרבה פעמים, וגם באיחוד האירופי, אם הם יחליטו שמדינת ישראל היא לא הרוע בהתגלמותו. אבל בסופו של דבר, מדינת ישראל צריכה לקבל את ההחלטות שלה בצורה שמה שעומד לנגד עיניה
זה אך ורק טובתו של העם היהודי היושב בציון. לא סתם חזרנו לפה. אני לא מכיר הרבה מדינות בעולם, בטח לא בגודל ובעוצמה של מדינת ישראל, שעל צעדים משמעותיים באידיאולוגיה וברוח ובהמשך הדרך בהתפתחות שלה, הן צריכות כל כך הרבה אישורים מגורמים חיצוניים, ויאמר לזכות ממשל נתניהו ובכלל בכל הקדנציות שלו ביותר מהעשור האחרון, שזה משהו באמת אפשר להגיד לזכותו, שהוא מיתן משמעותית את כל ההתייעצויות עם האום, עם האיחוד האירופי, עם האמריקאים, ובאמת הרבה בעניין הזה, הוא פועל לטובת מדינת ישראל. כן. הלל, זה מאוד מאוד פשוט לתאר את מה שאתה ביקשת לספר פה. נתניהו הפך את שעון ההיסטוריה של מדינת ישראל, ככל שמדובר ביחסים בינלאומיים. כי אם עד 2009 ישראל נשענה על ארצות הברית ועל האיחוד האירופי, בקשרים מהותיים, מה שנתניהו עשה בצורה גאונית, רוסיה, אוסטרליה, סין, חזרה לאפריקה, מדינות דרום אמריקה, ועוד כל מיני מדינות בעולם שפעם תאהבו אותנו. נתניהו הפך את ישראל לחזקה, הוא מדבר תמיד בהרצאות שלו על שלושת העוצמות, צריך את העוצמות שלנו, ובתמורה אנחנו מביאים לשינוי בינלאומי אדיר ויוצא מהכלל. אני אגיד רק את הדבר הבא. אבא אבן נחשב לשר החוץ הכי טוב שהיה למדינת ישראל מבחינה היסטורית. אגב, אני מסכים לטענה הזו, אבל אבא אבן ובן גוריון יכלו לחלום רק על 10% ממה שנתניהו הביא אותנו אליו. חד וחלק. רק השבוע, דיברנו על זה, אני אומר, רק השבוע, ההישגים המדהימים, הגיעו לו פה שרי חוץ ממדינות ערב, זה כאילו עבר, כאילו ככה, מתחת לשטיח, אף אחד לא דיברו על זה. בערוץ 20 התייחסו לזה. במשפט, אם זה היה קורה כשהיה ראש ממשלה, מהצד השמאלי של המפה כרגע. ברור. זה מסיבות עיתונאים, פותח את המהדורות. אתה יודע, גל פתוח. זה היה נכנס בתוך ספרי הלימוד כחלק ממה שילדי ישראל היו לומדים בבית ספר, כמו שאני למדתי על הסכמי השלום עם מצרים ועם ירדן. זה חד וחלק בקטע הזה. במילה, אלי, הביקור של פומפאו היום נותן חותמת, אין יותר מוצרים עם חותמת שחורה, הכל תוצרת מדינת ישראל, יותר נכון ארץ ישראל. תראה, זה ביקור חסר תקדים. כי פעם ראשונה, נציג בכיר של הממשלה האמריקאי, אני רוצה שתזכרו, זה שר החוץ. זאת מתנת פרידה לדעתך? אני לא יודע, אני מחכה לעוד כמה זמן לדעת מה היו תוצאות הבחירות הסופיות. אני מקווה שטראמפ ניצח. כרגע נראה שלא, רק נראה, אני לא יודע מה יהיה בסוף. אני אספר לך רק את הסיפור הבא. בשבוע שעבר יצא לי לדבר עם רוברט וקסלר. לא המון ישראלים מכירים אותו. רוברט וקסלר לא נציג של ביידן או של ממשל ביידן, אבל שמו עלה כמועמד פוטנציאלי להיות שגריר ארצות הברית בישראל, ולתחושתי אחרי השיחה איתו, שיש הרבה מן המשותף בין נתניהו לבין ביידן. כלומר, מה שהיה בתקופת אובמה לא יהיה בתקופת ביידן, אני לא יודע עדיין אם זה יהיה אידיאלי, אבל מה שהיה לפני 8 שנים לא יחזור על עצמו. אני מאוד מקווה שאנחנו נוכל להתמודד ולהגיע להבנה ולשפה משותפת עם ממשל ביידן, קל זה לא יהיה, אבל צריך לזכור שישראל באה פעם חזקה יותר, בטוחה יותר, תחת נתניהו, ובוא נראה איך זה יקרה. אני מקווה מאוד שווקסלר כן יהיה שגריר ארצות הברית בישראל. יפה מאוד, אז אתה מדבר על וקסלר, ואני רוצה לעבור לקרן וקסנר, לאודי טנה. אתה מביא לנו היום שהיא בעצם מודיעה לבגץ כי תואר בהרווארד אינו מוגדר כמתנה. לא, לא, אז בוא נעשה סדר. לפני כמה שבועות... דקה לפרסומות. לפני כמה שבועות, חודשים, היה דיון בכנסת, ומשרד ראש הממשלה הודיע על כך ש... הוא ינתק כל קשר עם קרן וקסנר. קרן וקסנר נותנת תוכנית, תואר שני בהרווארד לבכירים. בכירים כמובן שבדרך כלל מזוהים עם השמאל. זאת התשובה... אותה הקרן שאהוד ברק נתן לה ייעוץ. אוקיי, אתה אמרת. אני אומר... קיבל שם סכום יפה, לא? וכן, ואפשטיין וכל מיני דברים כאלה, אנחנו מכירים ויודעים את הדבר הזה. לא, מה זה אתה אמרת? זה לא, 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 זה ידוע, מפורסם, אני אומר, הכל בסדר. מה שקרה כרגע, הייתה עתירה שהשבוע התקבלה התשובה של מדינת ישראל לבגץ, שאם תרצו הגישו, והתשובה הייתה מאוד פשוטה. תואר שני בהרווארד, בהרווארד, לא במכללה כזו או אחרת, אינו מוגדר כמתנה על ידי המדינה. אתה מבין? זאת אומרת, הגענו, ומי מקבל זה? עובדי מדינה. כמובן, יבוא הפרשנים ויגידו מה, אני קטונתי באמת, אז היה, וכמובן, זה ככה מגדלים את הפקידות הבאה שמשתלטת על הפרקליטות. אנחנו נמשיך עם זה מיד לאחר הפסקת פרסומות, תישארו איתנו. תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עדיין כאן באולפנים שלנו בבירת ישראל הנצחית, ועכשיו לנושא הבא, חברים,
התפתחויות ביטחוניות משמעותיות קורות כרגע באזור שלנו, בארץ שלנו ובגבולותיה. היום אחר הצהריים דובר צה"ל מפרסם הודעה יחסית, לפחות ממה שאני מכיר וזוכר, חריגה, שבעצם הוא אומר מדינת ישראל, לרבות צבא הגנה לישראל, נערך שוב למערכה בעזה. אני לא זוכר אמירה כזאת, זה מצטרף לפרסום מאתמול, שצה"ל תקף ולקח אחריות על תקיפה משמעותית באדמת סוריה. האם אנחנו לקראת איזושהי מערכה צבאית, לא עלינו? אני דווקא מתחיל עם אודי. אתה עושה הרבה מילואים, עם מה שאתה יכול לספר לנו, מה שאתה יכול לספר לנו, אני אשמח לספר. אז אנחנו, כמו שאנחנו יודעים, בכלל יש כלל כזה שנקרא המב"ם, המערכה שבין בין המערכות, בדיוק. זאת אומרת, המלחמה פה במדינת ישראל לאורך כל השנים היא קורית כל הזמן. או שנלחמים או שמתכוננים למלחמה. נכון, זאת אומרת, וזה טוב. זאת אומרת, אתה יכול להבין, אני קראתי רעיון מתישהו באחד השבועות האחרונים עם מפקד, אני אומר, מפקד עוצבת הגליל. אנחנו כרגע רואים על המסך את הקידוחים והעבודות הנדסה שעשו כוחותינו כשהם חשפו לפני כשבוע וחצי, אם אינני טועה, את המנהרה העמוקה ביותר שנחשפה אי פעם. אז אני יכול, אז אני רק אשלים את המשפט, וראיתי רעיון של מפקד עוצבת הגליל שמדבר על כך שכל הזמן מתכוננים. אני יכול להגיד לך שהייתי באחת המנהרות שהתגלו בצפון בזמנו בסיור, תקשיב, זה עיר מתחת לאדמה, מיזוג, קווי טלפון, מים, זאת אומרת, אתה, ממש עיר מתחת לאדמה, ושהשם ישמור ויציל, מה חס וחלילה הדבר כזה יכול לקרות. גם, אני אומר, גם, יכול להיות שהאמירה, לצורך העניין, האמירה של דובר צה"ל כאן היא גם אמירה אסטרטגית. זאת אומרת, לבוא בשביל להגיד לחיילי צה"ל, חברים, תתכוננו, אנחנו יודעים שבגזרה הצפונית מתכוננים כל הזמן, 4 חודשים, כולם ישנים עם נעליים, וגם הגזרת הדרום היא כמובן מאוד מאוד חמה. אנחנו יודעים את זה כל הזמן שהדברים האלה כל הזמן כנראה מתכוננים, וכמובן צריך לדעת, כנראה שבסופו של דבר המערכה תפרוץ. השאלה היא לא אם היא תפרוץ, אלא לצערנו מתי. כוחותינו היקרים, שהשם ישמור עליהם, אמן. אמן. אלי. אני דווקא חושב שזה נעשה כסוג של צעד הרתעתי. תזכרו שאנחנו עושים פעולות בצפון. אין לנו יותר מדי ברירה. יש ממשל חדש. בסדר? אמור להיות ממשל חדש אם בארצות הברית, אלא אם כן יקרה הנס, אמן, כן יהיה רצון וטראמפ כן יהיה נשיא. אבל יש ממשל חדש ולהערכתי הם רוצים לבחון את הגבולות של הממשל החדש. אני רוצה להזכיר, לא הרבה אנשים בישראל יודעים, אבל כשאובמה היה נשיא ארצות הברית וחמאס ירה טילים על ישראל, נתניהו נאלץ להתמודד עם ביקורת בלתי פוסקת של הנשיא האמריקאי, למה ישראל מגיבה בצורה חריפה לטעמו. לטעמנו כמובן שלא. לדעתי בוחנים כאן את הממשל החדש שאמור לבוא. זה מהלך אסטרטגי, אתה אומר, נכון? מבחינתך, כאילו, זאת אומרת, כאילו... כן. בסדר, זו אמירה, נכון? התשובה היא כן. תראו רק מה אומר שר האוצר ישראל כץ. היועץ המשפטי לממשלה צודק, יש למנות באופן מיידי חשב כללי למשרד האוצר בשל רגישות וחשיבות התפקיד בתקופה מיוחדת זו. אני פועל ללא לאות כדי לוודא שזה יקרה כבר בישיבת הממשלה. ביום ראשון הקרוב יש מועמד שאושר פה אחד על ידי ועדת המינויים, ואני מצפה מכל הגורמים לגלות אחריות ולאפשר את ביצוע המינוי. תראו, שר האוצר צודק, אבל לי קצת מפריע שהוא אומר שגם היועץ המשפטי לממשלה צודק, כי אם היועץ המשפטי לממשלה באמת היה חשוב לו לעשות את הדברים, הוא לא היה עושה את זה תוך כדי שהוא ככה תופח על עצמו בחזה. אודי, הוא יכל להרים טלפון ולהגיד לשר האוצר, אני מצפה ממך 1, 2, 3, ולא באמת לעשות את זה בצורה כל כך רעבתנית. אז אני אתן לך את הצד השני של המטבע. שהוא הבוס הגדול. אני אתן לך את הצד השני של המטבע. מה שנקרא... ונחזור לנושא הביטחוני, אז בקצרה. היועץ המשפטי לממשלה הרים לשר האוצר להנחתה, כי סוף סוף יש לנו שר, כמו השר ישראל כץ, שעומד מול הפקידות. הרי התפטרו שם המון פקידים. כן, שאול מרידו. וטוב שכך, מבחינה מאוד פשוטה, שר האוצר בא למשול. הוא נבחר ציבור, למי ששאר... הוא נבחר ציבור. זה המקרה... אבל זה להזכיר שהמועמד שיבוא ביום ראשון, המועמד שיבוא ביום ראשון זה המועמד של שר האוצר. ההוראה לא צריכה להגיע מהיועץ, ההוראה צריכה להגיע מהדרג הפוליטי. השר השתמש ביועמד. ההודעה של מנדלבליט הערב הייתה מיותרת מכל וכל. בנוגע לסוגיה הביטחונית, אני רק באמת רוצה לסכם, כי בסופו של דבר אנחנו לפעמים שוכחים, אנחנו נמצאים כמובן כרגע במלחמה, מלחמת הקורונה, זאת מלחמה לכל דבר ועניין, את הנגיף לא רואים, אלא אם כן יש לכם... הוא לא נשאר במכשול בעזה או בצפון, הוא עובר לצערנו הרב. אנחנו פה במערכה חד וחלק, ובאמת אני מאוד מקווה שאנחנו בסופו של דבר, בניגוד להערכות מהערב של סגן שר הבריאות, לא נגיע לסגר שלישי, אבל כן חשוב להגיד שבכל מה שקשור
להיערכות למלחמה ולכוננות הביטחונית. אני היום מבין מבחירים במערכת הביטחון שבסופו של דבר שינוי השלטון בארצות הברית ביחד עם העובדה שבעזה וגם ביהודה ושומרון מגפת הקורונה שם מתגברת ומאבדים אחיזה. הקרבות הפנימיים בין פתח לחמאס גם ביהודה ושומרון וגם בעזה, כל הדברים הללו בסופו של דבר בצירוף העובדה שממשלת ישראל יחסית בכל מה שקשור לעזה כן עומדת איתנה, הדברים הללו בהחלט עלולים להוביל אותנו לאיזושהי מערכה. והדברים שנחשפו בימים האחרונים, אני אומר בזהירות, זה לא אומר עם קוצו של יוד או קצה הקרחון, אבל יש הרבה מאוד דברים נוספים שמעטים מאוד במדינת ישראל יודעים אותם. לא היו מפילים אותנו מהכיסא כמובן, אבל בסופו דבר יש מי ששומר עלינו. והדברים שזה הקדוש הללו, ברוך הוא, דרך חיילי צהר כמובן. וכמובן שליחיו הם חיילי צבא הגנה לישראל. 19 בנובמבר, זה היום, 19 בנובמבר, זה היום, ובשנת 79, שבע זה הסכם שלום, נכון, סעדת נוחת בארץ, וההסכם שלום נחתם כמובן לאחר מכן. ואז היה סיקור מאוד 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 משמעותי. היה סיקור מקצה לקצה. שר הבחרני הגיע. אבל לא לשכוח, שראש הממשלה אז היה בגין, שהוא ראש ממשלה מפלגת הליכוד, וכן, ההסכם שלום עם מצרים הוא יותר משמעותי מהסכם השלום עם בחריין, בטח מבחינת הביטחון. אגב, שבתאי שביט, ראש המוסד, בעיתון הארץ התראיין, ואמר שלדעתו הסכם עם האיחוד האמירויות יותר חשוב מהסכם השלום עם מצרים. רק אומר. אז אני אומר שמבחינתי וכבודו במקום המונח, הסכם שלום עם מצרים, מדינה לא עלינו שעברנו את היותר מדי מלחמות ברמה הביטחונית הצרה, הוא יותר חשוב. אלי, כן. קודם כל צריך לומר שזה, בעיניי זה האירוע השני הכי גדול בתולדות המדינה, מסיבה מאוד פשוטה. מצרים הייתה החזקה במדינות ערב. החזקה במדינות ערב, במידה רבה יש לה גם היום מעמד די משמעותי בקרב מדינות ערב. דבר נוסף שאני רוצה ככה להעיר עליו, שימו לב. ב-1977, כשסאדאת נוחת בארץ, השמאל הישראלי תומך בבגין כי הוא בעד שלום. ב-2020, כשראש הממשלה נתניהו חותם על השלום עם איחוד האמירויות, מה עושים נציגים רבים של השמאל הישראלי? הם יוצרים דמוניזציה או דה-לגיטימציה להסכם השלום עם האמירויות. וזה מה שקרה לשמאל הישראלי. זה השינוי המשמעותי שחל בו. ממחנה של שלום הוא הפך למחנה של מלחמה. אודי, בקצרה, דקה לסיום. טוב, אז אפרופו סעדת נחת בישראל, כמובן אירוע משמח. אני רוצה לחזור שוב על הנקודה שדנו בה עם כל המהלכים ההיסטוריים שאנחנו רואים כאן עם ההסכמי שלום. נכון, עוד פעם, אתה אומר לצורך העניין שההגעה של סעדת היא אולי אחד הדברים הכי יותר גדולים שיש. אני חושב שדווקא ההסכמי שלום עם האיחוד האמירויות ובחריין הם משהו משמעותי, כי ראש הממשלה הוכיח פה שוב שהצליח לשבור את הפרדיגמה הזאת ששלום עושים תמורת שלום בלבד, ושלום כלכלי כנראה בעזרת השם יכול להצליח. שלום תמורת שלום. אז אני אומר לכם תודה רבה שהייתם איתנו. אלי ורד, חזן, אודי טנה, תודה רבה. ולכם, לצופים היקרים שצפיתם בנו במהלך כל השבוע האחרון, אנחנו מסיימים את שידורנו לשבוע ורוצים להגיד לילה טוב ושקט במיוחד לכוחות צבא ההגנה לישראל ושאר כוחות הביטחון וכוחות ההצלה ששומרים עלינו 24 שעות, 7 ימים בשבוע, 365 ימים בשנה. תודה רבה, אנחנו אוהבים אתכם. לילה טוב ושקט.